מה קורה חברים? היום יום? איזה יום היום? איזה יום היום באמת? ראשון. היום יום? ראשון. ראשון, ראשון. אוקיי, אוקיי. אחרי הלילה המטורף של אתמול, תמיד אומר את זה, אנחנו עכשיו יוצאים לאימון. אחרי הלילה. טוב, עכשיו רציני, עכשיו אנחנו בדיוק יצאנו מהבית. אבי פה עם הלונגבורד. אנחנו הולכים לבית שלו רגע, להביא כמה דברים, הוא מביא כמה דברים אליי, ישן אצלי אתמול, ישן אצלי גם היום. אחרי זה אנחנו הולכים לראות את ג'ון ג'י וקיד הילו. אוי גאד, הוא נפל. אחרי זה אנחנו הולכים לראות את ג'ון ג'י ממודיעין ואת קיד הילו מסיכרון יעקב. אחרי זה הולך להיות לנו אימון מטורף. וזהו, זה יהיה הוולוג האחרון, חבר'ה. נכנס לצבא מחר, יס. וזהו, מקווה שתהנו מהוולוג. ויאללה. פיס. מישהו פה חטף ביצה על הראש. תודה רבה. עכשיו ירדנו מהאוטובוס, הולכים אליו רגע, ואז נרד לעיר. סאקסס, בייביס, סאקסס. למה? מי יחשוב שאתה הומו? מי החצוף שיחשוב שאתה הומו? תן לו איזה סתירה. הבן אדם מתארגן כמו פלאש. אוקיי חבר'ה, וולקאם בק, וולקאם בק. קצת סיפור, אוקיי? זוכרים שסיפרתי לכם על הצמד חמד ג'ון ג'י וקיד הילו? מסתבר שקיד הילו לא טוב כל כך בזמנים. אז מה שקרה זה שהם פספסו את הרכבת. עכשיו אנחנו צריכים לחכות להם פה שעה וחצי. לשתי מטורללים האלה. ואנחנו נקנה פה בקפה בכיכר רגע איזה אייס קפה, משהו. וזהו, נעשה קצת סרטונים. עם המצלמה של אבי. Hell yeah. Good luck. מה קורה, שלומי? הבן אדם שקיבל דפר 90, חבר'ה. איזה דפר 90? אוי, אוקיי, הגענו לסטודיו קצת מוקדם. בינתיים לשתי מים, דברים כאלה, ננוח. כל כך חם בחוץ. פה יש מזגן, ככה בסבבה. אוי. אני מקווה שתהיינו היום מהוולוג, באמת. שלום, שלום, קאמי בויאמה. כפי שאתם רואים, אנחנו עכשיו נמצאים באימון. אנחנו אמורים להתאמן בעוד 10 דקות, ו... יאללה, שיהיה לנו בהצלחה, ואחלה יום. ועם גוונים בשיער. סאב, באדי. יש לי שיניים לבנות נורא, אז אני רוצה גם אני אבוא לבקריף לכם, אחי. אה, מילה, זה ברור, זה אומר! עבדתי איתך אחי, כן, מה, אתה זוכר את המכונה אחי, שזה כן! אחי, אני אומר לך, זה... איזה סטייל, אחי, איזה סטייל. איי! אתה, כל מי שבא עם עמית עבריין. איי! זה שילו, אחי. זה כל כך שילו. זה שילו ושילו. אל תגלי. זה עצמך, אחי. לא, יש המון. מה הבעיות שלכם? לא הבנתי. יש לך בעיה שלכם. ממש... אימא נה, מה נה? צייר אותו, מוריד, צייר אותו. איזה בן זנה. מה קורה, בלו הר? וואי וואי, וואו, אוו, שיט, אוו, שיט! איך אני מדליק את זה? אה, לבלוג. תגיד שלום לצופים, אחי. איך אני מדליק את זה? יואו, אני לא זוכר. מה? אני לא זוכר איך מדליקים את זה. מה קורה פה? מה קורה פה? אני לא זוכר איך מדליקים את זה. סטייל? חברים, כאן ביבו, ימה! מה נשמע? Woo!
מקווה שנהנתם מהבלוג, אל תשכחו לשים סאב ולייק.
ביי! או! יאי! נא להמתין. פרר עברית. שלום גין! וואו! וואו!